כן, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מגוון שתלי חזה ואיך בעצם מתאימים את השתל הנכון. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור אופיר שיין, מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטית. שלום לך. אהלן. ולפני שאתה מתחיל לפרט לנו, אולי תגיד, מה עם כירורגיות פלסטיות? למה אני אנחנו... אני חייבת לעשות עוד משהו לפני. דיברת לדבר על שתלי חזה. כן, כן, כן. אוקיי. מה, מתי אנחנו כבר נראה נשים בתחום הכירורגיה הפלסטית? לי. טוב, פשוט מוחשי. מה זה? היא מחזיקה ביד, סתגל. היא מחזיקה ביד שתל, בסדר? מה אסוציאטיבית זה אומר לך? לא יודעת, אנחנו דורים על שתלי חזה... לא, תמיד אישה והכל. זה דווקא שתל לגסטרוקנימיוס. זה שתל כאילו לעצם השוק. כאילו, לחלק האחורי של השוק. שרוצים מראה שתול. ללמדך שיש הרבה מאוד שתלים. יש לי גם כאן למטה שתל חזה לגבר. זאת אומרת, מישהו שרוצה מראה פקטורליס יותר חטוב והכל. עכשיו נרגעתי, אתה יכול לענות לאיתי. בהמשך לשאלתך, דוקטור גל, יש כבר לא מעט פלסטיקאיות. בישראל גם כן? בישראל. יפה. אני חושב שלדעתי 30% מהמומחים הפלסטיים בישראל הם נשים. ואנחנו מחכים שיצטרפו עוד. אני בדרך. והמגמה היא זה, המגמה היא חיובית. נהדר, אז אולי תספר לנו בעצם... איך אתם בוחרים את השתל המתאים, והאם יש נשים שאתה אומר להם, רגע, לך אני לא אגדיל את החזה? אני משתמש בחלק ממה שידידי כאן אמר, לגבי זה שכשהכאב עולה על הפחד, בסדר? אז באים. זאת אומרת, מטופלת שבאמת באמת צריכה, הכאב לא חייב להיות פיזי. כן. יכול להיות גם כאב רגשי, יכול להיות גם איזושהי מצוקה והכל. אז עושים כן, עושים איזשהו איזון, ולא כל אחת... מתאימה לניתוח, ואפשר בהחלט להגיד לנשים, את לא מתאימה לניתוח, אבל בדרך כלל הן מתאימות לניתוח כי הן באות בשלות. עכשיו, יש מגוון רחב של שתלים. אני רואה נגיד גם... נגיד, לפני השידור, טלי אמרה, אני רוצה שתל אנטומי. לא, אני לא באמת רוצה, אני אמרתי שיש לי חיבה. לא, חיבה לשתל אנטומי והכל. ונראה הכי טבעי. אז לפני זה, לפני שעושים בכלל, יש לנו כל מיני עזרים לצורך העניין. זה משהו שלא הרבה מכירים אותו. משהו שמיוצר על ידי חברת פוליטק הגרמנית שאני עובד איתה, ורוב השתלים שאני משתמש בהם של פוליטק. ושימו לב, זה לא שתל, זה שד. זה כמו תותב, בסדר? ששמים בחזייה. לדמות. ובעצם, בדיוק. עכשיו יש הדמיות של תלת מימד, ויש כל מיני סוגים של הדמיות, ויש פלסטיקאים ששמים פשוט את השתל בחזייה. לא, טוב. אני חושב שהדבר הכי הכי משמעותי, וכשאת באה לייעוץ או משהו בסגנון, את רואה פה כתוב 315. איזה יופי. אז בעצם הדבר הכי משמעותי זה למדוד מידות קצת גדולות מדי וקצת קטנות מדי, ולעמוד מול המראה ולהגיד זה הנפח שאני רוצה. אז זה בעצם הדבר העיקרי שמכתיב את גודל השד או גודל השתל. מה ההבדל במרקמים? אני רואה שיש כאלה מחוספסים, גליים, חלקים, מה קורה? שאלה מעולה. בגדול, לפני 50 שנה שהתחילו עם שתלים, הם כולם היו חלקים. כמו שפה, את רואה, זה שתל שהוא חלק, המעטפת שלו ממש חלקה ואין עליה שום חספוס. אוקיי. אבל גילו אחרי בערך 10-15 שנה שהמון המון שתלים שהם חלקים מפתחים התקשות. קוראים זה התקשות קופסית. ואז התחילו לחפש טכניקות כדי להקטין את התקשות הקופסית, ואז בעצם מצאו חספוס. החספוס הכי טוב שיש לנו בעולם היום זה חספוס של ציפוי של השתל במעטפת של פוליוריטן, שזה קצף, וזה בעצם המעטפת הזאת, היא צהבבה כזאת. ואז הרקמה יודעת לצמוח לתוך החורים, ובעצם זה מקטין כמעט לאפס את התקשות הקופסית. זה ממש רך, אם דבר כזה מקטין שזה חבל. אגב, שתל אמור להיות רך בחזה. לכל אנשים שיש להם שתלים, השד צריך להיות רך. השתל הוא רך, וגם השד צריך להיות רך. אגב, מי שעברה השתלת חזה צריכה להגיע לביקורת כל כמה זמן, כי היו לאחרונה כותרות כמובן על החשד לסרטנים שונים, אז כל כמה זמן צריך להגיע לביקורת, ואיזה ביקורת? אנחנו ממליצים שכל אישה תיבדק פעם בשנה על ידי כירורג שד. בסדר? זה משהו שלא קשור אם יש או אין שתלים. במיוחד אם יש לך שתלים, אז שווה להקפיד על זה. אני אוהב שהמטופלות שלי מגיעות אחת לשנתיים, זאת אומרת לסירוגין, כירורג שד, ואז שנה אחרי זה... היא צריכה לבוא אחרי איזושהי בדיקה או ישר אליכם? בדיקה פיזיקלית והכל. ואנחנו זוכרים שבעשר שנים הראשונות השתלים שלמים, ולא צריך בעצם לעקוב אחרי השתלים. עוקבים אחרי השד של האישה. אחרי 10 שנים צריך להתחיל לבדוק אם הם קרועים או לא קרועים. אם הם לא קרועים, אפשר למשוך עוד כמה. אפשר למשוך גם 15 ו-20 שנה, אבל את יודעת שככל שהזמן הולך, עקומת הקרע הספונטני עולה. זאת אומרת, הסיכוי שהקרע הספונטני הולך ועולה. איך בודקים את זה באולטרסאונד? ברור. חשוב, חשוב, חשוב. חשוב לא פחות מהצלחת הנראות של הניתוח. גמרי. דוקטור אופיר שיין, מעניין, למדנו משהו. תודה רבה. תודה.